שניצלים משבת, בשר שנקנה בסניף רמי לוי במישור אדומים, ביום חמישי, 4 באוגוסט. מתוך הבשר, בשר של תנובה, יש לציין, הנה האריזה שנייה שנקנתה, איכות מובחרת עם תאריך השחיטה, בשר טרי, וכל השניצלים מלאים בתולעים. מתוך השניצלים ולא מהפירורי לחם, זה אחרי שקראנו את השניצלים וחיפשנו בפנים את התולעים. זה. זה מה שאנחנו אוכלים.